טוב, מה קורה חברים? בטח אתם שואלים את עצמכם, מה אנחנו מכינים היום? היום אנחנו מכינים פנקק מ3 מרכיבים. כן, איך זה אפשרי? אוקיי, אז לוקחים קערה גדולה וכוס קמח. שמשתמשים בכוס, אנחנו לוקחים כוס קמח ושמים אותה בתוך הקערה שלנו. אחרי זה אנחנו לוקחים 2 ביצים שאנחנו כבר שברנו, ושמים אותם בתוך הקערה. אנחנו לוקחים מצקת, רגע, הנה המצקת. אנחנו מערבבים טוב טוב עד שנוצרת לנו בלילה, וברגע שתייצר לנו בלילה, זה לא בדיוק אחיד, אבל זה כן השלב שאנחנו צריכים להגיע, שזה כן צהוב והביצה משולבת עם הקמח. אנחנו מוסיפים 200 מיליליטר של חלב. ואחרי זה אנחנו מערבבים. אוקיי, הנה יש לנו את הבלילה שלנו כאן, אבל אם אתם רוצים שזה יהיה טיפה יותר מתוק, אפשר לקחת סוכר ולשים 2 כפיות שטוחות. ואחרי זה להמשיך לערבב. חשוב מאוד שלא יהיו גושים. וברגע שהבלילה שלנו נראית ככה, שהיא מוכנה ובלי גושים, אנחנו עוברים לקיריים. אנחנו צריכים רק כמה דברים, 3, 4, והנה, אנחנו צריכים שמן, צלחת למוכנים, ומרית, ו3, 4, ו40 שניות עד דקה על כל צד. ככה אנחנו הכנו פנקקים מ3 מרכיבים בלבד. תעקבו לעוד סרטונים מטורפים.